סלאמה, שלום לך. שלום. סלאמה, אתה תושב הכפר ביר הדאג', קצין במילואים. מה עובר לך בראש כשאתה רואה את התמונות האלה? את התמונות האלו קודם כל לא עושים לי טוב, וגם לרבים כמוני לא עושים טוב. אני באופן אישי מוקיע את הדברים האלה, והדברים האלו עם סכנה ממשית, אפשר להגיד, והם משהו שצריך לעקור אותו מהשורש לפני שזה יהיה מאוחר. ואני חושב שהדבר הזה גם בכלל, אם מדברים בכלל על הדבר הזה, הוא לא משקף את האוכלוסייה הבדואית בכלל, בדרום וגם בצפון. הדברים האלה הם מקרים בודדים, אבל את הדברים האלו אנחנו, עוד פעם שוב, אנחנו מוקיעים אותם, אנחנו לא מקבלים אותם, וזה גם לא עושה לנו טוב בכלל. אתה אומר שמדובר במקרים בודדים, אבל בכל זאת אי אפשר באמת להתעלם מהחומרה של המעשים האלה. כשאנחנו רואים כנופיות למעשה, אין מילה אחרת, יריות ברחובות מנשק אוטומטי, ככה חוגגים חתונה? אני לא הייתי קורא לזה כנופיות. אנחנו מבינים שכל מה שכאן רוצים להעביר היא שמחה, אבל השמחה הזאת היא מסוכנת. אנשים לא כנופיה, אלא הוא רגע של שמחה, ורוצים להעביר את השמחה דרך הדברים האלה. אני חושב שאפשר לעשות את השמחה דרך אחרת, אבל בסוף זה לא כנופיה, וזה לא משהו מכוון לעשות רע למישהו, אלא הוא רגע שאנשים שמחים בתוכו. טוב, גם אם אין כוונה כמובן לעשות רע למישהו, אבל כשנוהגים בצורה כזו מסוכנת בכביש, וכשמשתמשים בנשק אוטומטי, אז כמובן שיכולים להיות נפגעים, אתה יודע. בהחלט, אני מסכים איתך, זה סכנה, וזה מסכן את הסביבה, וזה לא טוב, ומשהו שאנחנו צריכים לעקור אותו, משהו שאני שמח שראיתי היום בכל הרשתות החברתיות, מגנים אותו מקצה לקצה. אף אחד לא אהב את מה שראינו, וזה לא משקף בכלל את האוכלוסייה, בכלל בדרום, ולא בכלל ביישוב הזה עצמו. כן, סלאמה, ואתם ניסיתם בעבר, צריך לומר, בין היתר נכבדים של העדה הבדואית, מנסים לא פעם להילחם בתופעה הזו של ירי במסגרת של חתונות, ואפילו נקטתם בכפר שלך איזשהו כלי נגד המקרים האלה. ספר לנו. כן, אני בדיוק, זאת ההזדמנות שאני רוצה להגיד לחברים שלי בכלל בנגב וגם בצפון, וגם כל מי שחושב שדרך נשק וירי לעשות שמחה, יש משהו אחר שאפשר לעשות אותו יותר שמח. אנחנו במיוחד ביישוב שלנו בביר הדאג' עשינו משהו, ורוצה ששאר היישובים יממשו את הדברים האלה אצלהם. אנחנו לפני בערך 4 שנים חתמנו כאן על מסמך עם ראשי משפחות מאוד מכובדים, ואמרנו ככה: אם יש ירי בתוך חתונה, אנחנו עוזבים את החתונה והולכים הביתה. הדבר הזה יצא לנו הרבה יותר חזק מהחוק, כן, ומהאכיפה של המשטרה. והדבר אצלנו היום ביישוב ביר הדאג' לא תשמע ירי בחתונה. אוקיי. וזה רק בדרך הזאת. אנחנו בתוך עצמנו יש לנו כוח לעקור את הדברים האלה, אבל יכול להיות שאנשים לא עלה להם את הרעיון הזה לעשות אותו, והדבר הזה הוא עובד מצוין. אף אחד לא רוצה שמי שיבוא לחתונה שלו יעזוב את החתונה ויעזוב את ארוחת הערב וילך הביתה. אף אחד לא רוצה את הדברים האלה. וזה, אני חושב שזה משהו חזק מאוד שאפשר להשתמש בו. ומה אתה אומר למי שטוענים שהאירועים האלה זה עוד ביטוי להיעדר שלטון החוק במגזר הבדואי בכלל? אנחנו רואים את זה בנהיגה הפרועה, בירי, בסוגיית הבנייה הבלתי חוקית ובסוגיות אחרות. פשוט לא מכבדים את החוק. תראה, אני לא רוצה להיכנס לזה. יש את מה שאתה אומר, בנייה בלתי חוקית וכל, כן, הדברים האלה. הרי אנחנו, מדינת ישראל כבר 70 שנה. עכשיו, אחרי 70 שנה, רואים שהבדואים גרים לא חוקי. אנחנו צריך לעשות פה משהו יותר חכם, משהו שבאמת עם שיתוף פעולה, עם כל מי שאחראי, עם הממשלה, עם השלטון, לעשות משהו חכם, לתת לבדואים הסדרה נורמלית, לחשוב עליהם, להסתכל עליהם. אתה תסכים איתי שהאוכלוסייה הבדואית בכלל מוזנחת, ואפילו יותר ממוזנחת. טוב, בכלל בדרום. על זה אין לנו לא ספק ויכוח. סלאמה אבו עדיסאן, אני מודה לך מאוד ששוחחת איתנו. תודה רבה לך. תודה. תודה גם לכם.